אני רות בן ישראל, אני בת 76, עוד מעט 77, פה כל שנה קובעת. אני משפטנית, קלת פרס ישראל לחקר המשפט, ציירת ורקדנית. אני חנה ריבר, בת 80, אני שחקנית. אני תלמה, אני בת 71, ואני שחקנית. אני גם סבתא. אני רינה רון, ואני בת 84 בעוד חודשיים. בחיים אני הייתי עצובה. איך שיצאתי על הבמה, אני תמיד הייתי שמחה. לפעמים אני פוגשת אנשים שמכירים אותי מזמן, מרומניה. או, את היית שחקנית. זה נותן לי צביטה. מה זאת אומרת הייתי? אני שחקנית היום. מה, אני מתתי? לדעתי זה צריך להיות יותר לאט. אחת. מרפק. כף יד. מרפק עולה. לתפוס את הפלאצ'קס. איך קוראים לזה? הפלאצ'קס.